תן איזה מחרוזת של השכנים שלך שמברכים את עם ישראל לפורים. מרוקאי התקשרה הביתה, אומר לי אשתו, חנה, תגידי לי מה שמת בקציצות של השבת? אומרת לו, כפרה עליך, זה מתכון של אמא שלי, אני לא יכולה לגלות לאף אחד. אומר לה, את חייבת לגלות לי, אני בבית חולים, הרופאים רוצים לדעת מה שמת בקציצות. אבל יודענו איזה בסה שאומרים לי לסיים כי יש לנו פרסומות, אבל מה זה נהננו? אני רוצה לאחל לכם, לכל עם ישראל, לצופים ולמאזינים, שיהיה פורים שמח. תגיד את זה כמו פרסי, תגיד את זה כמו פרסי. שנצא מהקורונה הזה גם כן בעזרת השם, שכולם ידברים, שקורונה ילך רחוק, ייעלם מעולם. אמן, תביא תינוק שלי, תביא תינוק שלי, אתה זוכר את הביטוי? כן, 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 תביא תינוק שלי. אבנר דן הגדול. לסיום, באמת יש לכם תוכנית אחלה, תוכנית הבחרות עבורים. תודה רבה. ואני אוהב אתכם, מני ויוסי וכל הצוות. אנחנו יותר אותך. ושתהיו לי בריאים ותמשיכו ליצור ולשמח את עם ישראל. תודה, תודה.